טוב, אז לגבי לפני שביעי של פסח, אין לנו הרבה זמן, אנחנו ממש סמוכים לשביעי של פסח. רציתי להוסיף עוד דבר משמח שנוגע לטבריה. כתוב המים להם חומה מימינם ומשמאלה. מימינם זה חומה עם בב, חומה, חומה מגן. משמאלם חימה, לשון כעס, הללו בללו עובדי עבודה זרה. יש פה שיקול בשביעי של פסח, אם זה חומה או חימה. אנחנו נמצאים בטבריה. טבריה, כתוב בגמרא טבריה, ימה חומתה. ימה, הים שלה זה החומה שלה. אם ימה חומתה, זה אומר שהמים הם חומה או חימה? חומה. ימה חומתה, לא חימתה, נכון? חומתה, הים זה החומה. אומר שבטבריה, זה אומר לך המים להם חומה בלי חימה. זה המקום היחיד. למה טבריה זכתה שהמים יהיו חומה אצלה יותר מכל הארץ? פשוט כי מה מחבר אותנו היום לים סוף? ההשקה. המקווה, מה זה המקווה? אנחנו צריכים להיות מושקים היום לים סוף. איך ההשקה? ים כנרת מושק דרך באר מרים, ים סוף. כתוב שים סוף היה באר מרים, קפץ בכנרת. וזה שיש לנו השקה היום. מים כנרת וים סוף על ידי באר מרים. איפה זה נמצא? בים כנרת בטבריה. וזה שכן ים סוף נמצא עכשיו אצלנו בחומה, אצל כל הארץ עדיין יש אולי טיפה שיקול. בטבריה ברור שזה חומה בלבד. אנחנו נמצאים פה בקבר רבי יוחנן בטבריה, ואנחנו מבקשים ממנו שאכן ימליץ בשמיים, הוא פה נמצא. ריש לקיש, רב חנן אל רבו נתן מידי דרב, כל הצדיקים של טבריה, כל אחיה ובניו, דימנו על הרמח"ל, רבי עקיבא בן יוסף, כל הצדיקים שנמצאים בטבריה פה, שימליצו עלינו אכן שאכן תהיה תחיית המתים בפועל, מלמד שהמקום גורם, והלכה למעשה, הלכה למעשה.